פעם בכמה חודשים לקנות קמח, שמן ומה שנקרא מוצרי יסוד. כי היא הגישה גם אוכל במלון. אז היינו עד מלחמת השחרור, זה אומר במהלך כיתה א', היינו 14 בכיתה. כולם ילידי ראש פינה. אחד מהם אפילו נולד באותו בית חולים, באותו לילה, מיטה על יד מיטה, אמא שלו ואמא שלי. שזו הייתה אשתו של הדוקטור, דוקטור אוחובסקי. ולמעשה הוא ואני בני אותו גיל. קשה להגיד הוא ואני בני אותו גיל, כי הוא מת צעיר. צעיר מאוד אפילו. בכל מקרה, אם לחזור רגע אחורה, זה מה שנקרא ניתק חוט המחשבה, וצריך לחבר אותו מחדש. מוכן. טוב. אז אני לא יודע איפה הפסקתי, אבל זה לא חשוב, אני אמשיך מאיפה שאני אמשיך. פרק הכינור בחיי התחיל כשראיתי באחד הסרטים שהגיע לקולנוע, סרט על כנר מילדותו. הוא היה ילד פלא, אז הוא גם היה כנר פלא, והסרט כולו התנהל סביב הפיכתו לכנר ברמה בינלאומית, איש מפורסם שניגן יוצא מהכלל. וכשנגמר הסרט והלכנו הביתה, אמרתי להורים שלי שאני רוצה ללמוד לנגן בכינור, מה שמאוד שימח אותם. ומה שעזר לזה, זה שבאותה תקופה, שנות ה-50 הראשונות, הגיעו עולים ממזרח אירופה, בין היתר גם לצפת, ולצפת הגיע כנר, פרופסור למוזיקה, פתקאי, שהיה במקור הונגרי, וגם אשתו, פסנתרנית. והיות שהם הביאו איתם 3 כלבים מהגזע של שומרי המקדשים בסין, שנראו כמו אריות, אבל היו לגמרי כלבים, ולנו לא היו כאלה כלבים, אז הם הביאו אותם איתם. לא היו להם ילדים, אבל היו להם משהו כמו 3-4 פסנתרים וכמה כינורות. כדי לאחסן את כל החבורה הזאת, הקצו להם בצפת את מה שנחשב מותרות כמעט, את הדירה המאוד מרווחת בקומה הראשונה של המואזין של המסגד, שכמובן לא היה כבר, כי הוא ברח יחד עם כולם במלחמת השחרור.
אז הייתה להם דירה מרווחת עם מספר חדרים, שבהם הם יחסנו 3-4 פסנתרים, הרבה כינורות, ואת צ'ינצ'י, צ'ולי, ועוד איזה צ'וצ'ו אחד. 3 כלבי אריה, שהיו נצר לכלבים מגזע מיוחד, של כלבים שומרי המקדשים בסין העתיקה. כשהם קיבלו את הדירה, והם היו בעצם במצב של צריכים למצוא לעצמם פרנסה, לא התבייש הפרופסור למוזיקה ולכינור ואשתו. הוא עלה על אוטובוס וירד לראש פינה, הוא עבר מבית לבית והציע את עצמו בתור מורה לכינור לילדים אם יש. ובאותה תקופה היו 3 הורים שנענו להצעה, מכיוון שהוא גם לא דרש הרבה כסף. הוא הסתפק במעט שיכלו לשלם לו. וכך קנו לי כינור, והיה לי מורה לכינור, פרופסור פתקאי. הפרופסור היה יורד 2 בשבוע באוטובוס מצפת לראש פינה, בא אליי הביתה, כמו שהוא בא לבית של עוד 2-3, ובמשך שעה או יותר מלמד אותי בהרבה סבלנות לנגן בכינור. שהיה לי מורה פרטי לכינור. ההורים שלי היו צריכים הרבה מאוד סבלנות ואורך רוח כדי לא להתחרט על העסקה. כי הצלילים הראשונים שהוצאתי זה היו צרימות נוראות שקראו להם את האוזניים, אבל אין מה לעשות. כשאתה הולך לפסנתר, אתה מקיש על המקש, והוא נותן לך מקסימום או את הטון האמיתי, או את הטון מעל, או את הטון מתחת, אם אתה מזייף. בכינור, אתה צריך לדעת איפה לשים את האצבע. ולא רק איפה לשים את האצבע, גם לדעת איך לשים אותה את האצבע. ואני למדתי אצל אחד מהטובים. פרופסור פתקאי היה כנר מכונן, והוא לימד אותי עם הרבה סבלנות, ואני למדתי אצלו לנגן על כינור במשך 5 או 6 שנים. כאשר את החלק הראשון הוא לימד אותי בבית, כשהוא היה יורד עם האוטובוס ומגיע אלינו הביתה, וממני הוא היה עובר לתלמידה הנוספת שלו, גלילה אורן. גלילה אורן הייתה אחת שהייתה בשתי כיתות מעליי, ולמדה לנגן על כינור, ובעצם אנחנו 2 התלמידים היחידים שנשארו לו בראש פינה, כי היתר התייאשו. ואחר כך כשלמדתי בתיכון בצפת, הייתי עולה עם הכינור באוטובוס, ואחרי בית הספר 2 בשבוע הייתי הולך ברגל ויורד בצפת מהמקום שבו היה המסגד, איפה שהם התגוררו. לא, יותר נכון מהמקום שבו למדתי,
שהפכו אותו לתיכון, למסגד שהיה במרכז צפת, ועד היום יש ממנו את המנהרת. והייתי בא ועולה לקומה הראשונה למשפחת פתקאי. ומשפחת פתקאי מנתה תמיד את שניהם, את הזוג פתקאי ואת שלושת כלבי המקדשים הסיניים. הם קיבלו את פניי. והם מאוד אהבו אותי. הייתי מקבל שם שיעור כפול, כי אם כבר הגעתי אז שיהיה כפול. ולמעשה, לאט לאט, במשך 2 או 3, אני לא זוכר במדויק, הפכתי להיות התלמיד הבכיר שלהם, גם בגיל וגם בידע. וכאשר הפרופסור ואשתו, כמקובל בבתי ספר למוזיקה, הכריזו על קונצרט תלמידים, אני קיבלתי את הזכות להיות האחרון שמופיע עם יצירה קלאסית לא ארוכה, כאשר אני מלווה על ידי הגברת פתקאי, היא מלווה אותי בפסנתר ואני מנגן סולו לכינור. זה היה בצפת, במה שקראו אז בית בוסל. בית בוסל זה היה מקום הבראה לקייטנים של ההסתדרות. הייתה לו גינה מאוד מאוד רחבה, ומקום ששימש כבמה. ואני והגברת פתקאי ואני ניגנו שם, ולמעשה היינו היצירה שחתמה את הקונצרט. והופיעו שם התלמידים מהקטנים דרך הבינוניים ועד הגדולים, גם מראש פינה וגם מצפת, ששניהם אספו אצלם ללמד. ואנחנו גמרנו את הקונצרט. היינו בעצם השיא שלו. הייתי נוסע עם עם הכינור לצפת וחזרה, בדרך כלל בטרמפים. אני זוכר פעם אחת שתפסתי טרמפ עם קומנדקר של חיילים, שפינו לי מקום בקצה של הקומנדקר. החזקתי וחיבקתי את הנרתיק של הכינור. נהג הקומנדקר התקשה לעשות גם סיבוב וגם עלייה. ביציאה מצפת יש סיבוב עם עלייה חדה. וכשהוא בפעם השלישית נתן גז ועלה עם כל הכוח, זה לא עזר שהחזקתי, אני עשיתי סלטה. נפלתי מהקומנדקר לכביש, כשאני מחבק את הכינור ודואג לו לפניי, שהוא לא ייפגע. עצרו כמובן, הרימו אותי, בדקו אותי,
ראו שלא קרה לי שום דבר, חוץ ממכות יבשות, ואני דאגתי לכינור, שלא קרה לו שום דבר, ועליתי חזרה לקומנדקר, ואז פינו לי מקום בפנים, שאם אני אפול על החיילים ולא על הכביש. וזה היה למעשה בשנתיים שבהן למדתי בצפת, בתיכון, פעמיים בשבוע הייתי מגיע לפרופסור פתקאי לקבל שיעור כפול עם הכינור, נוסע בטרמפים שבדרך כלל היו רכב צבאי או כלי רכב אחרים, וכעבור שנתיים קונצרט התלמידים סגר את פרק הלימודים הזה. במשך השנתיים למדתי לדעת שיש בחיפה מוסד שנקרא הפנימייה הצבאית. ומאוד מאוד מצא חן בעיניי להשתחרר מהבית ולצאת למרחב. והרעיון של ללכת לפנימייה צבאית מאוד מצא חן בעיניי, לא הפחיד אותי. אמרתי את זה להורים שלי, והם כמובן נחלקו ביניהם. אמא שלי מאוד לא רצתה שאני אלך לפנימייה הצבאית. הילד ילך למקום שיורים בו. ואבא שלי אמר, זה המקום. לומדים שם וגם בריאלי. כי זה מה שהיה בפנימייה. מחזור בפנימייה למד גם צבאיות בפנימייה, ומעבר לגדר היה הסניף של הריאלי ואחוזה. שזה היה השישיות, שביעיות, שמיניות. בוויכוח ביניהם, מכיוון שאבא שלי תמך ברעיון, ואני הייתי מאוד בעד הרעיון, ניצחנו את אמא שלי. ונסעתי למבחני כניסה בחיפה, בפנימייה. והגעתי לאחוזה, למקום שבו שכנה הפנימייה, ואני חושב שעד היום היא שוכנת בו. ורשמו אותי, לקחו פרטים, ואמרו לי, טוב, תעבור לנהלי התעמלות. לא היו לי נהלי התעמלות, אף פעם. אז אמרתי, אני לא צריך נהלי התעמלות, אני ארוץ בגרביים. שהייתה החלטה, אפשר לומר, די אומללה. אבל כך עשיתי. בתוך הפנימייה עבר הכביש, והכביש הזה נמשך לאורך 300 או 400 מטר בתוך הפנימייה, ומעבר לחוצה, לכיוון אחוזה ולכיוון הכפרים הדרוזיים, עוספיה ודליית אל כרמל. כאשר הגיע התור שלי לרוץ, עם עוד אחד או שניים משני הצדדים, אז הם היו בנהלי התעמלות, אני הייתי בגרביים, כשאמרו, צאו, יצאתי.
ואני מוכרח להגיד שעד היום יש לי זיכרונות קשים מאוד מהריצה הזאת של כמעט יחף על האספלט הלוהט בגרביים, ואני לא הייתי ספורטאי גדול, כי הייתי עכבר ספרים, ותמיד העדפתי לשבת ולקרוא ספרים, עד לצאת החוצה, להסתובב ולשחק עם החברים שלי כדורגל. וזה זה לא השפיע על הכושר הבסיסי, הפיזי שלי, כי הייתי ילד חזק, אבל זה כמובן השפיע על האתלטיות שלי, שלא הייתה. בכל מקרה, יום שלם עברתי שם בכל מיני מבחני כושר ואינטליגנציה וידע כללי וכולי, ונסעתי חזרה לראש פינה. זה לא לקח הרבה זמן, ולשמחתי ולצערה של אמי הגיע מכתב מבית הספר הריאלי והפנימייה שמודיע לי שאני מוזמן למה שהם קראו חודש ההכנה. זאת אומרת, החודש הראשון בפנימייה, שזה החודש השני של החופש הגדול. ולהביא איתי בגדי ספורט, נעלי התעמלות, הפעם כבר הייתי מצויד בניסיון, קנינו נעלי התעמלות, וכשהגעתי ליום הראשון בפנימייה, בחודש ההכנה, מצאתי את עצמי עם עוד בערך 20-22 נערים כמוני, שהגיעו כולם ממקומות שהם מדרום לראש פינה. אף אחד לא הגיע מהגליל. הכי צפוני שהגיע לשם היה בחור מיבנאל, שאיתו ממש מיד מצאתי שפה משותפת. הגענו לפנימייה, קיבלו אותנו, נתנו לנו מדים צבאיים, נתנו לנו בגדי עבודה צבאיים, ומהר מאוד הפכנו לחיילים קטנים. לא ראינו את זה כך, ראינו את עצמנו לגמרי חיילים, או חניכים, אם תרצו. בפנימייה היה משטר צבאי, והיא התנהלה כמו בסיס צבאי כמעט לכל דבר. עם מסדרים, עם חדר אוכל, עם מסדרי ניקיון, עם פעם בחודש שבת בבית, ולא אכפת היה לי. הסדר הצבאי לא הפריע לי. אני יודע שאני בדקות האחרונות לא מדבר על ראש פינה, כי באמת שנתיים מחיי הייתי חניך פנימייה, והפנימייה התנהלה בחיפה. ובשבתות, כל שבת רביעית נסענו הביתה לשבת. אבל 3 שבתות בילינו בפנימייה. זה אומר עם חבר'ה מחיפה ודרומה. וגם זה לא הפריע לי. מצאתי לי חברים שהזמינו אותי אליהם הביתה בשבתות שבהם נשארנו בפנימייה,
ביניהם היה בחור בשם מיקי קסטן, וקסטן בא מקסטניאס, ויותר מאוחר קראו לו מיקי ארמון, עם עין. והיינו חברים טובים, כי מיקי היה בן להורים שנפרדו, והוא גדל עם האבא שלו בנווה שאנן, שהייתה על גבעה אחת מעבר לפנימייה, וכל שבת היה שביל שירדתי בו ועליתי בו, והגעתי למיקי הביתה. מה שמאוד מצא חן בעיניי זה שבבית של מיקי היה תמיד מקרר גדוש בטעמים שלא הכרתי. אבא שלו אהב מאוד כל מיני שימורים ונקניקים. אני לא יודע מה הוא עבד, אבל היה לו המצב הכלכלי שאפשר לו את זה. והיות שהיו רק מיקי ואני, אז היינו פושטים על המקרר. ועם מיקי ביליתי שבתות רבות בנווה שאנן, כאשר הבית שלו הוא המרכז של החברים. הוא המרכז של החברים כי המקרר שלו תמיד גדוש במטעמים ופתוח לכולם. שם הכרתי בחור שכולנו הרצנו וקראו לו, אני לא יודע איך קראו לו, הכינוי שלו היה אושי. אושי היה הבחור הכי יפה והכי מוצלח בחבורה. ותמיד היו לו חברות. לנו לא תמיד היו חברות. בכל מקרה, אושי היה סוג של מנהיג. ואיתו הסתובבנו בחיפה, הלכנו לקולנוע ארמון, וגם לקולנוע נוסף שהיה שם בסביבה, שאני לא זוכר מה שמו. היינו הולכים לסרט. לי היה, מתוקף זה שהייתי הבן של בעל הקולנוע בראש פינה, היה לי כרטיס כניסה חופשי לבתי קולנוע בכל הארץ. ואז הייתי הולך לקולנוע ארמון ומבקש, בדרך כלל נענה מהקופאי, להכניס חבר. וזה היה מיקי, שהיה נכנס איתי לסרטים בחינם. לפעמים זה היה אושי, כשמיקי לא יכול היה לבוא. אז הייתי למעשה סוג של חבר של כולם, כי כולם רצו לראות סרט. וידעו שאיתי הם יוכלו. אז הם הלכו איתי לסרט. בשנתיים שביליתי בפנימייה, ירינו בכל סוגי כלי הנשק שנשארו והיו אז בארץ מתקופת המחתרות וממלחמת השחרור, ולמעשה יריתי בכל סוגי הנשק
שהיו אז בצה"ל, כולל מקלע, או מה שקראו אז מכונת ירייה MG, שהייתה יורה גרמנית, שזה היה מקלע שירה אלפי כדורים בדקה. ה-MG. כולל רובה צ'כי ורובה בלגי ורובה אנגלי ועוד כל מיני. טומיגן, סטנד זה היה בן הפושט של הטומיגן, שיוצר במעבדות החשאיות של ההגנה. כשגמרנו שנה ראשונה בפנימייה, היו כמה ימים של מתח, כי ידענו שלא כולם ימשיכו לשנה שנייה. יהיו כאלה שיעזבו אותנו, והיו לא מעט. הציעו לכולנו להירשם לשנה שנייה, זה אומר לשמינית, בבית ספר נוסף, שאם חס וחלילה נעוף מהפנימייה, שיהיה לנו בית ספר. אז נרשמתי, כמובן, בלי להתכוון להגיע לשם, לתיכון בצפת, איפה שביליתי שנתיים לפני שהלכתי לפנימייה. ולא הגעתי לשם. כי כשהגיע היום המכריע, והרס"ר שלנו, גרינהויז, קראו לו, איש קפדן, ורס"ר למופת, גרינהויז כינס אותנו בחדר ההרצאות שלנו, שהיה בנוי בצורה של אולם הרצאות אוניברסיטאי, וישבנו מלמעלה למטה, ובלי הרבה הכנות, הוא אמר, אני אקריא עכשיו את רשימת אלה שנשארים לשנה הבאה. כל היתר, לכו לארוז. והוא התחיל להקריא שמות. ובאיזשהו שלב הוא הקריא את השם שלי. מה שעשה אותי מאושר. אני ממשיך לשנה שנייה. זה היה חוויה כמעט חוץ גופית. לא ידעתי איך לעכל את זה. אני, שבמבחני הכניסה לפנימייה לא היו לנהלי התעמלות, נשאר לשנה השנייה. זאת אומרת, אני אהיה לא אליף, אני אהיה בטיח. שנה ב'. והוא המשיך להקריא, ולמעשה שליש מאיתנו, אני מעריך, אפילו יותר משליש, טובי, כן, שלום. והיתר הלכו לארוז. ולמחרת יצאנו לחודש חופשת קיץ, מה שלכולם היו חודשיים. לנו היה חודש, אבל לא אכפת היה לי. ידעתי שיש לי לאן לחזור. וכשחזרתי
אחרי שנה, אחרי חודש, בבית, הייתי כבר מישהו אחר. לא הייתי מי שפחד שיזרקו אותו. הייתי מי שניצח את השיטה. אני מספיק טוב בשביל להיות בשנה שנייה בפנימייה. וזה היה הישג בשבילי לא יתואר. למחרת נסענו הביתה לחופש. חופש גדול, חופש ארוך, חודש ימים בבית. כשהגעתי הביתה, שמחו מאוד לקראתי, ואמרו לי, איך רזית? זה היה הרושם הכי קשה שלהם, מאיך רזית. אני, שבבית ספר הייתי דובי השמן, הפכתי להיות צנים, רזה, שדוף, אבל עם כושר גופני, עם גאווה. הצלחתי להתגבר על המכשול של שנה ראשונה בפנימייה, והייתי מספיק טוב בשביל לעבור לשנה השנייה. השנה השנייה בפנימייה, נראה לי שעד כאן זה פרק א'. כי תעזור. אחד הדברים שעשינו בפנימייה זה לעשות כל מיני דברים שעשו בצבא ושהיו אפשריים לנו בני ה-15-16. אחד מהם היה השתתפות מלאה במה שקראו אז צעדת 4 הימים, שצה"ל העתיק מהצעדה בהולנד. וזה היה מסע קשה, כי 4 ימים הלכנו מחיפה לירושלים. כי אנחנו עושים כל יום משהו כמו 50 עד 60 קילומטר ביום. וזה היה נגמר במטווח, בזריקת רימון ומסלול מכשולים. והיינו עושים את זה בלי שום בעיה. כי באותה תקופה, ברמה הזאת, היה לנו כושר גופני מעולה. וניסיון על 3 הדברים האלה גדול מאוד. אז מכיוון שזה היה תחרותי, ו4 ימים היו פקחים סמויים שהיו רושמים לנו נקודות אם הגיע לנו, אז 4 ימים הלכנו ושרנו כל היום. ומאז למעשה איבדתי חלק מהקול שלי, שאחרי שאני מדבר רבע שעה, חצי שעה, אני מגיע למצב של צרידות מוחלטת. לא היה לי, יש לי, ואין דרך לתקן את זה. אין מה לעשות. זה אחד הדברים שאני לקחתי איתי לחיים. בכל מקרה, הלכנו בצעדת 4 הימים בתור קבוצה
צה"לית. והתחרנו בתור קבוצה צה"לית. ובאותה תקופה, כל יום כזה הסתיים במטווח, במסלול מכשולים ועוד משהו. בכל מקרה, תיזהר שלא תיפול. זהו. זה היה לנו קל מאוד ומאוד לא מסובך לסיים את המסלול ובלי לעצור מלכת, כשאנחנו עדיין חמים מההליכה, לעלות על המכשולים במסלול, להמשיך לזריקת רימון ולסיים במטווח עם הנשק האישי. וזה מה שעשינו למעשה 3 ימים מתוך 4. ביום הרביעי נחסך לנו החלק של התחרותי, של המטווח ומסלול מכשולי, כי הגענו לירושלים, ולעומת זה צעדנו בתרגילי סדר ברחוב יפו לכל אורך המסלול, כשאנחנו הולכים בשמאל ימין בקבוצה מאוחדת ומקווים לצבור עוד נקודות. אני לא זוכר איזה מקום קיבלנו, לא ניצחנו ב4 ימים האלה, אבל היינו במקום מאוד מכובד. ולמעשה 4 הימים של צעדת 4 הימים היו בשבילנו סוג של חצי חופש בירושלים, שזכינו לו, או כי נהנינו ממנו רק כשהגענו לסוף השנה השנייה ואמרו לנו שאנחנו מייצגים את הפנימייה במצעד שיצעד ברחוב יפו. זה היה בסוף השנה השנייה, שאז כבר היינו משופשפים, מנוסים, עם כושר בלתי נגמר ואפשרות לעשות כל מה שיגידו לנו. את השנה השנייה בפנימייה בילינו, אם אפשר לקרוא לזה כך, כי זה היה הכל חוץ מבילוי, אבל בילינו בזה שניסו להכשיר אותנו כמפקדים, אבל ברמה הרבה יותר גבוהה, אפשר לומר עמוקה, ממה שעושים בקורס מ"כים. אנחנו קיבלנו הרצאות בהיסטוריה צבאית, ואנחנו קיבלנו הרצאות על כלי נשק שלא השתמשנו בהם, ואנחנו נסענו למטווחים מהפנימייה למה שנקרא אז סלג'ין, שזה היה במפרץ, והיה שם מטווח מסודר עם חומת מפגע, וירינו שם אלפי כדורים, בלי מגבלה בכלל. כשספרו בצה"ל ליחידות אחרות את 5 או 10 כדורים בכל מקצה, לנו נתנו לראות
כמה שאנחנו רוצים. וזה הביא אותנו למומחיות שאין שנייה לה בהכרת הנשק האישי. התחלנו מרובה צ'כי והמשכנו ב-FN והגענו בנשק למצב של פירוק כללי ופירוק נוסף ופירוק נשקים. זאת אומרת, אותו פירוק שרק נשק מוסמך יכול לעשות אותו. אנחנו עשינו אותו בלי בעיה. סיימתי את השנה השנייה בפנימייה בתור חניך מן המניין, ושמחתי לבשר להורים שלי שאני חניך מסיים כמו כולם, ושהזמנתי אותם למסדר הסיום. והם הגיעו, והייתה להם גאווה גדולה לראות אותי על מגרש המסדרים צועד בתור חניך מסיים. ההמשך היה בחיל השריון. בבקשה, מפלסטינה לראש פינה. בבקשה, דוב. טוב. אז נולדתי בפועל בבית החולים הסקוטי בטבריה, ואחרי כמה ימים הגעתי לפה, לבית של הסבתא שלי ושל ההורים שלי. ומאז למעשה גדלתי פה, והזיכרונות המוקדמים ביותר שלי הם, אני מניח, מגיל 10 חודשים, שנה. כי אני זוכר אותי יושב בעגלת טיול של תינוק, כשאימא שלי וחברה שלה, שגם לה יש ילד, הולכות לטייל ברחוב, וקשקשות, ואני יושב בעגלה. אז אני מניח שזה היה בגיל פחות משנה. ובגיל הזה יש לי שברי זיכרונות, רסיסי זיכרונות. אני זוכר חיילים אנגלים, להורים שלי היה אז למעשה אימפריה עסקית קטנה, בקנה מידה של ראש פינה, אפילו לא קטנה, והיה להם מלון שהאימא שלי ירשה מהאבא שלה, הסבא שלי, ואבא שלי עם החסכונות של הסבתא בנה בניין של 2 קומות, דבר מאוד נדיר אז בראש פינה, כאשר בקומה התחתונה היה בית קפה, והקומה העליונה הייתה שורה של 3 חדרי שינה עם מרפסת לנוף ומקלחת ושירותים שהיו משותפים לכל 3 החדרים.
אז אם נחזור לשברי זיכרונות, אז אני זוכר למשל יום שבו הבריטים הכריזו על עוצר, כולם נשארו בבתים, ואני בתור ילד קטן, בגיל 3-4, הסתכלתי מהחלון החוצה. והיות שהמקום שאנחנו נמצאים בו היה, אם אפשר לקרוא לזה כך אז, מרכז החיים של המושבה, דאונטאון ראש פינה, אז כל ההתרחשויות קרו פה. ודרך החלון יכולתי לראות את המשוריין הבריטי מגיע ועומד בצד הכביש על יד מכולת אזרחיה, שהיום היא המיני מרקט בסיבוב, וחיילים בריטים שנקראו אז כלניות, כי היו להם קומטות אדומות, מסתובבים סביבו ומפקחים על העוצר. העוצר היה מפני שהם חיפשו חשודים. והחשדות היו בהשתייכות להגנה או ללח"י. שהיו אז שתי תנועות ההתנגדות לבריטים. מכיוון שהיינו במרכז המושבה של אז, הבית שלנו שימש לכמה תכליות של ההגנה, או של הפלג של ההגנה שהיה בראש פינה. הוא היה סניף של מחסן הנשק. אני גדלתי עם ברן, מקלע בריטי, ועם סטנים, תתי מקלע תוצרת דאז של ההגנה, אקדחים, ועוד כל מיני כלי נשק שכולם הוסתרו אצלנו בבית מתחת לשידה, מתחת לארון. עכשיו, הזיכרונות שלי כוללים גם חיילים בריטים שהיו מגיעים לבית שלנו, להורים, כי שניהם דיברו אנגלית, ובמיוחד זכור לי רב סמל בריטי שהיה מגיע בכל יום ראשון בשעות הבוקר למרפסת הקדמית של הבית, שהייתה גם המרפסת של בית הקפה, ואבא שלי היה מכין לו ארגז עם בקבוקי בירה, והאיש היה יושב, וזה היה בילוי יום ראשון שלו. הוא היה יושב ושותה לאט לאט, בקבוק אחרי בקבוק אחרי בקבוק. מדי פעם קם והולך לשירותים, לפנות מקום, חוזר וממשיך, ובשעות אחרי הצהריים
הוא היה גומר את הארגז, אומר תודה, משלם, והולך ברגל חזרה למה שהיום קוראים מחנה פילון. ואז היה מחנה של הצנחנים הבריטים. זה היה בילוי יום ראשון שלו, כל יום ראשון. עכשיו, היות שלהורים היה קולנוע, שהתחיל מזה שכשאבא שלי נשא את אמא שלי לאישה, אז הוא נסע לתל אביב וקנה 2 מכונות קולנוע ישנות שכבר לא עבדו, הביא אותן לראש פינה על הגג של האוטובוס, והביא אותן על הגב לפה. והיות שהוא היה איש טכני כישרוני מאוד, אז הוא עשה משתי המכונות מכונה אחת עובדת. ואז הוא הודיע לתושבים שמנו אז פחות או יותר 500 נפש, כולם ילדים, מבוגרים וזקנים. אז הוא הודיע שמי שיביא כיסא ומטבע של 5 גרוש יראה סרט. ראינוע כמובן, כי זה היה קצת לפני שהתחיל הסרטים, התחילו הסרטים עם הכל, ומה שהיה לו בתור מקום להקרין, זה בניין סמוך ששימש במקור לסוחרים שהיו מגיעים או מעכו או מדמשק, ומעבירים בו לילה עם הסחורה שלהם. עכשיו, שלא היו סוחרים, המקום היה פנוי. אז הוא ביקש מהאימא והסבתא שלי לתפור לו 2-3 סדינים לבנים, וכך נהיה מסך. ואת המסך הוא תלה על הקיר של אותו בניין, הקיר האחורי. והודיע לתושבים, מי שרוצה לראות סרט, שיביא מטבע של 5 גרוש וכיסא. ישב ויראה סרט. וכך למעשה נוסד הקולנוע הראשון בראש פינה, שהיה אחד מהראשונים בארץ. כי היו כבר בתי קולנוע או בתי ראינוע בתל אביב, בחיפה, אבל בטח לא במושבה קטנה כמו ראש פינה. וזה התחיל מזה שאנשים באו עם כיסאות מהבית ועם 5 גרוש, שילמו וישבו וראו סרט. גם בסרט ללא קול הכיתובים היו באנגלית. ואז היה צריך ללוות אותם בתרגום. אז הוא בנה מעין מכונת
הקרנה קטנה. הוא היה מקבל את הסרט על הגג של האוטובוס, ויחד איתו הנהג היה נותן לו שקית, ובשקית היה תרגום, שהיה כתוב בכתב יד. ואת התרגום כתבו במשרד של ירושלים, סגל, תל אביב. ירושלים היה השם הפרטי של בעל המשרד. והתרגום היה עובר בתוך אותה קופסה שהוא בנה, ומוקרן על מסך קטן יחסית בצד המסך הגדול. מכיוון שאימא שלי למדה אנגלית וידעה אנגלית טוב, אז היא הייתה מתרגמת. וכדי שלא יהיו לה הפתעות, כי לפעמים הסרט היה ישן והיה חסר קטע שלם, וצריך היה לדלג על משפטים שהיו בתרגום ולא היו בסרט, כי הלכו עם החתיכה שהלכה לאיבוד. אז היא הייתה קוראת בבית את התרגום לפני ההקרנה, כדי שלא יהיו לה הפתעות. וכשאני החלפתי אותה, דרך אגב, הייתי עושה בדיוק אותו דבר. הייתי יושב בבית, קורא את התרגום מראש, יודע בדיוק מה התוכן של הסרט, והיה יותר קל לי להפעיל את התרגום ולראות שאם חסר קטע שלם בסרט, אז אני מדלג בתרגום. והיו סרטים, ואחר כך לאט הקולנוע השתכלל. הגיע המסך הסינמסקופי, זה אומר מסך שהסרט הוקרן בו על מסך רחב, ארוך יותר, ולאבא כבר היו 2 מכונות, והוא, היות שהיה, אמרתי, איש טכני, אז הוא סידר פטנט שבו אני אוסיף דברים שנזכרתי בהם אחרי הסיבוב של אתמול, שקשורים לפרק של הילדות והילדות המוקדמת. פרק אחד קשור למערכת החינוך בראש פינה. היה לנו גן ילדים, בית ספר, עד כיתה ח', 8 כיתות, ולא 6 כמו היום, ובזה זה נעצר. ולבית ספר עלו ילדים מהגן פעם בשנתיים, כי לא היו מספיק ילדים כדי למלא כיתה פעם בשנה. יצא שבכל כיתה היו תלמידים בהפרש שנים של שנה-שנתיים, כשכולם לומדים יחד.
וכשאצלנו מישהו אמר, הוא לא אמר נשארתי כיתה, הוא אמר ירדתי כיתה, מפני שהוא באמת ירד. מי שגמר את כיתה ב' ונחשב בעיני המורות שלו והמורים שלו לכזה שצריך לחזור על זה, אז לא הייתה לו בשנה שאחרי זה כיתה ב' שאיתה הוא יכול היה לחזור על זה. הוא התחיל שוב בכיתה א'. אז הוא ירד כיתה. במקום לעלות כיתה לכיתה ג', הוא ירד חזרה לכיתה א' והתחיל את המרוץ מחדש. אז בבית הספר למעשה היו 4 כיתות כל שנה. שנה אחת היו הכיתות א', ג', ה', ז', ובסוף השנה עלו מהן לב', ד', ו', ח'. מי שעלה עלה, מי שנשאר ירד. זה לא הפריע לעניינים להתנהל בצורה מסודרת, ותלמידים עברו את 8 השנים, רובם בסדר, חלקם כשהם חוזרים אחורה ומתקדמים מחדש, ובסופו של דבר כולם גמרו את 8 הכיתות. ואז, מכיוון שראש פינה באותה תקופה נחשבה מושבה חקלאית, אז מרבית התלמידים נרשמו לבתי ספר חקלאיים, כמו נהלל, כמו אחרים שהיו באותה תקופה, וחלק מהם, אני דוגמה, לא היו לנו אדמות ולא היינו חקלאים, התעסקנו עם אירוח, הסעדה ולינה, להזכיר. אלה שלא הלכו לבתי ספר חקלאיים, הלכו לבתי ספר אחרים. בעיניי מצא חן ללכת לפנימייה הצבאית. ולא ידעתי למה אני הולך, אבל הלכתי בלב שלם, כשאבא שלי מעודד אותי, ואמא שלי בעצם מייבבת בבכי. איך הולך הילד שלה לאיזה מקום חשוך, אכזר, שהוא כמו צבא, ומאחורי זה הסתתר בעצם הידע שמאותו רגע שאני הולך לפנימייה, השליטה שלה בי או במה אני עושה פוחתת לאפס. אבל עם עידודו
של אבא שלי, שבשעתו היה אחד מהאנשים של וינגייט בגליל, ואהד את הרעיון שאני אלך לבית ספר צבאי. אז הלכתי וסיימתי. מהפנימייה התגייסנו ישירות לצבא. הייתה לנו הזכות או הפריבילגיה לבחור לאיזה חיל קרבי אנחנו רוצים ללכת. היו אחדים שאמרו קורס טייס, היו לא מעט שאמרו צנחנים או גולני, חיל רגלים, והיינו 7 שאמרנו שריון. נמאס לנו לרוץ על הגבעות, ושריון זה נשמע מעניין. ללמוד איך טנק עובד, נוסע, יורה. ומכיוון שניתנה לנו הזכות, מצאנו את עצמנו 7 מבני המחזור, יום אחד, במה שקראו אז בית הספר לשריון, שהיה בג'וליס. שם התייצבנו, כמו כולם, בשלישות, ולא כל כך ידעו מה לעשות איתנו. כי זאת הייתה הפעם הראשונה שהם קיבלו חניכי פנימייה, בוגרי פנימייה, בשריון. אז בזבזנו למעשה הרבה זמן על ההתלבטויות של, נקרא לזה, הרשויות הצבאיות, איך מנצלים 7 בוגרי פנימייה הכי טוב, שהתנדבו מרצונם לשריון. ואז החליטו שקודם כל אנחנו צריכים להיות שריונאים, כי אנחנו אנשי חי"ר. ולהזכיר, לא אמרתי את זה, אבל כשגמרו אז את הפנימייה הצבאית, זה היה ברמה של מ"כ, מפקד כיתה פלוס לא מעט השכלה צבאית כללית, שמ"כ רגיל לא זוכה לה. כי אנחנו בפנימייה שמענו הרצאות של היסטוריה צבאית וניתוחי קרבות מפורסמים, וידענו למעשה בתור אנשי צבא הרבה יותר על צבאיות מאשר אחרים בני גילנו או בני מחזורנו שהיו במסלול הרגיל והלכו לצבא כמו כולם. אז שלחו אותנו, היות שהיינו בג'וליס, שהיה גם בסיס ההדרכה הראשי של השריון אז אמרו קודם כל שיהיו שריונאים, שילמדו מה זה טנק, ואיך נוהגים בו, ואיך מפעילים את מערכת התותח, וכל מה שקשור. והיות שבג'וליס היו מעין בתי ספר לכל נושא,
אז אמרו לנו שאנחנו הולכים קודם כל ללמוד נהיגה, מה שמאוד מצא חן בעינינו, ובהמשך נלמד תותחנות וקשר. אבל חיפשו לנו מסגרת. חיפשו ומצאו. היו אז בג'וליס, הייתה קבוצה של 7-8 סגני אלופים, שבמסגרת הצבאית הכללית החליטו לקדם אותם מחיר לשריון. אז הם היו קצינים ואנחנו היינו בוגרי פנימייה. חיברו אותנו לקבוצת לימוד אחת, מה שהפך אותנו בעצם לסוג של כיתה. אז מהיום הראשון שהצטוותנו ביחד, אכלנו יחד איתם בחדר אוכל קצינים, וקיבלנו תנאים של קצינים. למדנו יחד את יסודות הנהיגה, ואחר כך את יסודות התותחנות והקשר. היות שהם היו במסלול של קצינים, למעשה קצינים מצטיינים, שעקב הצטיינותם רצו להעביר אותם לקידום מחיר לשריון, אז לא חסכו לגביהם בשום דבר. לא בתחמושת, לא בשעות מנוע, לא בשום דבר שטירונים רגילים בשריון היו מוגבלים בו. אז איתם נסענו למטווחים, ואיתם איתם הלכנו לעשות תרגילי נהיגה, והיינו איתם. גם שיכנו אותנו במאהל של אוהלים, מה שנקרא הודיים, אוהלים גדולים, של 4 מיטות שדה בכל צד של האוהל, והיות שהיינו 8, אוהל אחד הספיק לנו, ומילאנו אותו. ואז בעצם למדתי את השיעור הראשון בחיים של חייל רגיל. הלכנו כולנו לאפסנאות לחתום על נשק אישי וציוד חיילי. תרמיל גדול, תרמיל קטן. וחזרנו עם כל הציוד הזה לאוהל. סידרנו יפה את המיטות, כמו שהיינו רגילים בפנימייה. ובג'וליס, היות שזה היה בסיס מרכזי בשריון, היה באותו הזמן קולנוע לחיילים. ואמרו לנו שבערב יש סרט. אז גמרנו לסדר את האוהל, לטאטא אותו, לנקות אותו, מתחנו את השמיכות,
שמנו את התרמילים כמו שצריך, ושמחים וטובי לב הלכנו לסרט. עכשיו, החברים שלי הכירו את הידע שלי מהבית בענייני קולנוע ותרגום סרטים. כי בתור ילד ונער, לעתים קרובות החלפתי את אמא שלי בתרגום הסרט. שהיה אז חבילה של צלולויד, שעליה בטוש שחור ובציפורן כתבו בכתיבת תמה את התרגום. ואני הייתי מסובב גלגל תחתון שמשך את הגליל הזה לפי התנהלות הדברים על המסך. לקולנוע קדש לא היה מתרגם קבוע. מדי פעם מישהו התנדב. עשה את זה יותר טוב, פחות טוב. ואני זוכר שבלא מעט סרטים, כשהקורא על המסך הגדול היה שונה לחלוטין ממה שנאמר בתרגום, בצד, הייתי שומע צעקות בחושך, אדלר, לך לתרגם. והייתי קם ועולה ואומר לזה שהתברבר בתרגום, זוז, מחזיר את זה לאיפה שצריך. לפעמים זה לא היה אשמתו. בסרטים ישנים היה חסר חלק שלם של הסרט, אבל התרגום היה. אז מי שלא הבין, מהרגע הזה התברבר. אז תרגמתי גם סרטים בקולנוע קדש. למדנו לנהוג ויצאנו למסלול נהיגה כל השמונה, על טנק אחד. כשהגיע תורי, נכנסתי לתא הנהג, הנעתי את הטנק, המדריך ישב על הצריח עם אוזניות, והיה לנו קשר. הוא אמר לי, סע. אז נסעתי, והגענו לירידה מאוד חריפה. אז הוא אמר לי, בירידה תוריד הילוך ותבלום. אז ניסיתי להוריד הילוך, אבל זה היה מאוחר מדי, והטנק עם כל 30 וכמה או טון שלו, תפס תאוצה במורד, ואז עזבתי את המצמד, ומהרגע הזה לרעש של המנוע התווסף רעש של צלצולי מתכת. והסתבר שירדתי 2 הילוכים, ומה שעשיתי זה שהצלחתי במרכאות לקרוע את מה שקראו הגל הקרדני, שזה הציר המרכזי שהעביר את הסיבוב מהמנוע
לשרשראות. זה היה מכה מספיק חזקה שגרמה לעגל הקרדני להתפתל ולהיקרע ולהפוך בעצם לגרוטאה. עצרתי את הטנק, הסביר לי ברוב סבלנותו המדריך מה עשיתי, ביקשתי סליחה, והיה צריך לגרור את הטנק, כי כבר אי אפשר היה לנסוע איתו. זה היה הניסיון הראשון שלי בנהיגת טנקים. מאז נהגתי עשרות שעות בכל סוגי הרכב הצבאי שהיה קיים אז בצבא. נהגתי בג'יפים, בקומנדקרים, בזחלמים, ומקרה כמו מקרה הגל הקרדני לא קרה לי יותר. למדתי את הלקח. צריך לעשות הפסקה. הבית הזה יושב במקום מאוד מיוחד. הוא יושב באמצע הדרך מעכו לדמשק. יום של פרדות ועגלות מנמל עכו לכאן, ויום מכאן דרך גשר בנות יעקב, כשלא היה עוד גשר, היו רק מעברות הירדן, לדמשק. ולמעשה זה היה ציר המסחר המרכזי בצפון הארץ, שהצטלב עם ציר האורך שבא מלבנון וירד עד אילת, עקבה ודרומה, לתוך אפריקה, לתוך מצרים ולתוך אפריקה. הערבים כינו את האזור הזה אדורוב, אם הדרכים. כי באמת באזור הזה מצטלבות שתי דרכים מרכזיות באזור. הדרך מצפון לדרום, שמגיעה ממטולה, מלבנון, שציינתי אותה כרגע, ויורדת דרומה דרך בקעת הירדן, עד מפרץ אילת, עקבה, ודרך רוחב שהייתה דרך מסחר מאוד חשובה בתקופה העתיקה, שהלכה מנמל עכו עד השוק של דמשק. בנמל עכו עד היום יש חלקים שהיו שייכים בעצם לאימפריות המסחריות של ימי הביניים. יש הנמל הפיזני, שייך לפיזה, היה שייך לפיזה, ויש עוד כמה חלקים שהיו שייכים למעצמות הסחר של התקופה העתיקה וימי הביניים. לשם היו מגיעים הסוחרים מאירופה, ומביאים איתם את הסחורות מאירופה. משם היו מעמיסים על פרדות וגמלים, בעיקר פרדות,
ועושים את הדרך לשוק של דמשק, שאליו היו מגיעים מצד שני הסוחרים מהמזרח הרחוק. המסחר הבינלאומי היה מתקיים שם, בשוק של דמשק. וזאת הייתה החשיבות האזורית שלו. הסוחרים היו קונים ומוכרים, מחליפים, ואז כל אחד היה פונה אחורה וחוזר למקום מוצאו. והבית הזה, אם אני חוזר לבית, עומד בדיוק במקום שאליו היו מגיעים הסוחרים מעכו בתום היום הראשון. והיות שהסבא שלי, כשהגיע לפה, היה איש מבוגר ולא בריא, והיה ברור שהוא עיקר לא יכול להיות, הציעו לו האחראים מטעם הברון רוטשילד חלקת אדמה יותר גדולה מכל היתר על ציר הדרך הראשית, ושיקים פונדק. לצורך זה גם הוסיפו לו בית, בניין. ליד הבית שלנו היה בניין ששימש בשעתו לאחסן למשך הלילה את הסחורות שהיו על הפרדות והגמלים. הסוחרים עצמם היו ישנים בשני חדרים של הבית, שיש בו למעשה 3 חדרים ומטבח גדול, ובאמצע יש סלון בקנה מידה לאותה תקופה ענק, שרובו נתפס על ידי שולחן גדול מאוד. כי הסבתא שלי הייתה מכינה ארוחות, בעיקר ארוחות ערב, לסוחרים שהתאכסנו במלון. זה היה המלון הראשון בגליל והמלון הראשון בראש פינה. ולפני כמה שנים הגיעה אליי הגברת שהייתה אז אחראית על הארכיון, וסיפרה לי בשמחה שיש לה מכתב, היא מצאה בארכיון מכתב מאדון שוורץ, שמתלונן, מכתב שכתוב יפה ומנומס ומיועד לברון רוטשילד בפריז, והוא מתלונן שלמה פלדמן, המלונאי הוותיק, משלם מס כמוהו, כשהוא בעצם רק בתחילת הדרך, ועוד לא מרוויח מספיק. בשבילי זאת הייתה ההוכחה שהמלון הראשון בראש פינה היה מלון פלדמן. עובדה, האיש מתלונן. אמרתי, ומדורוב. ומדורוב זה אם הדרכים. דרב
זאת מילה עם הרבה מאוד משמעויות בערבית. ומכסה הרבה מאוד כיוונים. עכשיו, הסבא והסבתא היו בעלי הפונדק, או אם תרצו מלון. הלינו והאכילו את הסוחרים ואת נהגי הפרדות. ומאוחר יותר, האמת היא שהסבא לא החזיק מעמד, וזה לא לקח הרבה זמן, והוא מת. ונשארה הסבתא שלי, סבתא רבקה, עם ילדה צעירה, שהיא גידלה אותה לבד. והסבתא המשיכה לקיים את המלון, את הפונדק. והייתה מבשלת ל8-10 אנשים שהיו באים כל ערב לארוחת ערב. זאת הייתה הסיבה שבבית הזה יש יחסית סלון ענק, שגם נתפס על ידי שולחן גדול מאוד, ארוך ורחב, שיכלו לשבת סביבו 10-15 אנשים בנוחיות. אבא שלך לקח חזרה את המלון? אבא שלך טיפל במלון? זה פרק ב'. כן. אבא שלי זה סיפור לגמרי שונה. אבא שלי גדל בגליציה, שזה חלק מפולין היום, ושהיה על הגבול שבין מלחמות העולם, היה פעם בצ'כיה ופעם בפולין, לפי איך שהוא נכבש. אז הוא גדל בין צ'כיה לפולין. והוא לא אהב ללמוד, אז הוא היה מבלה את רוב הזמן שלו בנחל הסמוך עם הילדים הפולנים או הצ'כים של אז, חברים שלו. היה לו גם ידיד טוב, איש שהיה לו מקום לכל מיני עבודות מסגרות, והאיש הזה לימד אותו להשתמש בכל מיני כלים של מסגרות ושל נגרות שעזרו לו אחר כך בחיים. אבל מה שאני לא מבין, סבא שלך היה פה והוא טיפל במלון. איך הבן שלו נולד בפולין? מי? האבא שלך נולד בפולין? איך? נולד בגליציה. אבל סבא היה פה. יש 2 סבאים לכל אחד. נכון. אוקיי, הבנתי. אז הסבא הזה זה לא הסבא ההוא. הסבא ההוא זה סיפור עצוב. הייתה משפחה של 12-15 נפשות. ואבא שלי היה אחד הילדים היותר קטנים,
אבל הוא היה הראשון שהגיע לפה. וגם הסיפור של ההגעה שלו לפה הוא מיוחד. כי בזמן שהוא החליט שהוא רוצה לעלות לארץ ישראל, אז הוא שכנע חבר, ושניהם ברחו מהבית, ועלו על רכבת, ועצרו אותם בגבול. ואז אבא שלו היה צריך לנסוע, לשלם קנס גבוה ולשחרר אותו. ולקחת אותו הביתה. בפעם השנייה שהוא עשה את זה, הייתה לו אז אחות גדולה יותר, שכבר הייתה נשואה וגרה בווינה. ארנה קראו לה. והוא ידע שיש לו, התחנה הראשונה שלו זה להגיע לדודה, לאחותו ארנה בווינה, ומשם הוא ימשיך. באותן שנים התארגנה המכבייה כנראה הראשונה. ובפעם השנייה שהוא ברח, הוא עלה על קרון של רכבת עם פרות. וכדי לנצל את הרכבת עד הסוף, הכניסו אותן לקרון שלא היה בו כלום, חוץ מגג ורצפה וקירות, וצופפו אותן אחת לשנייה. אז הוא שכב על הגב של 3-4 פרות, כל הדרך עד לווינה. אבל הוא הגיע לווינה, והוא הגיע לאחותו. וכשהוא הסביר לה מה הוא רוצה לעשות, אז היא אמרה לו שהוא משוגע, אבל היא תעזור לו. ובאותו הזמן, כמו שאמרתי, התארגנה המכבייה הראשונה, או השנייה, אני לא יודע, והייתה קבוצה בשם הכוח וינה. כדי להגיע לארץ ישראל בצורה מסודרת, צרפו אותו לכוח וינה, וסידרו לו מה שקראו אז סרטיפיקט, שזה אומר היתר של ספורטאי. והוא היה חלק מהקבוצה של הכוח וינה, שעלתה על אונייה והגיעה לנמל יפו. באיזה שנה? באיזה שנה? באיזה שנה? לא יודע. צריך לבדוק מתי הייתה המכבייה. כי כשהאונייה עגנה בנמל, הורידו אותם בסירות לחוף, ובחוף כל הספורטאים האמיתיים עלו על אוטובוס. והוא נשאר לבד ברחוב. הייתה לו כתובת של הסוכנות בירושלים. והיו לו כמה זלוטים במטבע הפולני, אני חושב שעד היום, בכיס. ואז הוא דיבר בעצם יידיש ופולנית וקצת צ'כית. אז
הוא עצר נהג מונית, שאל אותו אם הוא מדבר יידיש, הנהג ענה לו כן, אז הוא הראה לו את הזלוטים ואמר לו, וזה סיפור שהוא היה מספר עשרות שנים אחר כך, על המפגש הראשון שלו עם ארץ ישראל. אז הוא הראה לנהג את החופן של הזלוטים, ושאל אותו ביידיש, תוכל עם זה להביא אותי לסוכנות בירושלים? הנהג הסתכל, הוא לא הבין איזה כסף זה אפילו, ואמר לו, חבר, עם זה תקנה סבון ותחליק עליו לירושלים. לא איתי. הוא הגיע בסוף לירושלים, לסוכנות, ואז שלחו אותו, כמו ששלחו את רוב החבר'ה הצעירים באותה תקופה, לעבוד בחקלאות במושבות של השעון. זה אומר לעבוד בפרדסים. כי אז היה ההתחלה של המותג שהפך להיות מותג מסחרי בינלאומי, ג'אפה אורנג'ז. והוא הגיע מירושלים לראשון או לנס ציונה או לרחובות. לא זוכר, אחת משלושת המושבות, אבל זה לא היה חשוב. כי העיקר שקיבל אותו, שלח אותו לעבוד בפרדס. והעבודה בפרדס כללה אז השקיה בעיקר. והשקיה היו עושים במערכת תעלות מאוד מסועפת, שעברה מלמעלה למטה את כל הפרדס. והפועל שהיה אחראי, היה אמור לראות מה מצב ההשקיה של העץ, ולחסום את הדרך למים, שימשיכו לעץ הבא. וכך הוא היה רץ מעץ לעץ, כל היום, ואם הוא היה בסדר, אז הפרדס היה מושקה באותו יום. וכל העצים קיבלו פחות או יותר את אותה מנת מים. עכשיו, לאבא שלי היו שתי תכונות, אחת טובה ואחת פחות טובה. הוא לא אהב לעבוד קשה, אם זה לא עניין אותו. והיה לו כושר המצאה. אז הוא חשב איך הוא בונה את ההשקיה יותר יעיל, כך שהוא יפתח הוא יפתח את הזרם של המים במעלה הפרדס, והמים יזרמו לבדם מעץ לעץ, מעץ לעץ, עד קצה הפרדס. הוא יוכל בינתיים לנוח. מה שקרה בפועל זה שמרוב מנוחה הוא נרדם. וכשבעל הפרדס הגיע, חשכו עיניו. הכל היה מוצף. ברור שהוא לא המשיך לעבוד אצל אותו עיקר. הוא חיפש מה לעשות. הוא שמע שבצפון הרחוק
יש איזה קצין אנגלי בשם ווינגייט, שהוא מאוד ציוני והוא מאוד בעד היהודים, והוא מארגן בצפון כוח צבאי שישמור על החקלאים. מצא חן בעיניו, והוא הצליח להגיע לווינגייט. ווינגייט שאל אותו כמה שאלות, אמר לאחד מהסמלים שלו להדריך אותו הדרכה בסיסית ברובה אנגלי, נתן לו נשק וצירף אותו לכוח שלו. ואז הוא מצא את עצמו בפלוגות